ראינו בסיפור, ראינו את המעשה משיבת הקפצנים, שהסיפור הזה מקובל בברסלב, שכל התורות וכל הסיפורים של רבנו נמצאים בתוך הסיפור הזה. ומי שלא מכיר את הסיפורים, אמרנו את זה הקדמה קצרה, הסיפור הוא למעשה מעין משל, רמז וסוד לכמעט כל הנהגת הבריאה. אין מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אין מצד המציאות של כלל עם ישראל, ואין גם מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו בפרטיות. הכל זה נמצא בתוך הסיפור הזה. לכן, תמיד כשאנחנו לומדים את הסיפורים, היסוד הוא לדעת שבעצם כל הדמויות והמאורעות שקורים בתוך הסיפור, זה כמו רמז ומשל לעניינים יותר עמוקים ופנימיים שנמצאים בתוך הסיפור. אז התחלנו את הסיפור שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, והזכרנו את זה, זה היה לפני שבועיים, שמסירת המלוכה זה למעשה מרמז על כמה דברים, על היסוד זה מתן תורה. כי בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, אז הוא המליך את עם ישראל על הבריאה. היום אנחנו לא רואים את זה, זה נסתר מאיתנו ההנהגה הזאת. אבל למעשה, איך שאנחנו מתנהגים עם התורה, איך שאנחנו עומדים את ההלכה, איך שאנחנו מתבוננים ומתנהגים בעולם הזה, כל הבריאה מתנהגת על פי היסוד הזה. היום סיפר לי, רב חשוב, אז הוא סיפר לי בדיוק על היסוד הזה, על הנקודה הזאת, הזכרנו כמה מקרים, היום הוא סיפר לי עוד סיפור, שנזכרתי גם שראיתי אותו לפני כמה שנים, היה יהודי שהגיע לרב חיים מצאנז, אחד מגדולי ישראל בדורו, והוא סיפר לו שגילו לו מחלה מאוד קשה בריאות. וטוב, הוא ביקש ברכה, ביקש שאל את הרב, אם יש מה לעשות, אז הרב אמר לו, תבוא מחר, אני רוצה קצת להתבונן במחלה שלך. ואז הגבאי של רב חיים מצאנז סיפר שכל אותו לילה הוא ישב ולמד איזו סוגיה שלא היה, זה לא היה כסדר שלו. אז הוא שאל את רב חיים מצאנז, מה למדת? אז הוא אמר לו, למדתי, יש בעניין של הלכות טריפות, יש מחלות בגוף הבהמה, שאם יש את המחלה הזאת, הבהמה נקראת טריפה. מה הכוונה טריפה? היא לא יכולה לחיות יותר משנה. זה למעשה במסכת חולין, דנים הרבה בדבר הזה. למשל, אם לבהמה יש נקב בריאה, אז אף אחד לא יראה את זה. אף אחד לא יראה את זה, אבל הבהמה הזאת לא יכולה לחיות יותר משנה. לכן בודקים את הריאות. אחרי ששוחטים את הבהמה, בודקים את הריאות לראות אם הריאות קשרות. אז הוא אמר לו, למדתי, האם המחלה שיש לו, האם בהלכות טריפות לומדים שזה טריפה או לא טריפה? אז למה המשמעות? מה זה משנה אם זה טריפה או לא טריפה? אמר לו, רב חיים מצאנז, אמר לו ככה, אם זה טריפה, הוא לא יכול לחיות. אם זה לא טריפה, אנחנו יכולים לפסוק שהוא יכול לחיות והוא יחיה והוא יהיה בריא. אבל אני חייב לדעת אם זה מחלה של טריפה או לא טריפה. אז הוא בדק, אז הוא ראה ככה, שרוב הפוסקים אומרים על המחלה הזאת שזה טריפה. ויש מעט מאוד, 2 או 3 פוסקים שסוברים שזה לא טריפה. אז אמר לו ככה, אנחנו יכולים לסמוך על 2-3 פוסקים האלה, פסקנו שזה לא טריפה, הוא אמר לו, אתה תהיה בריא. וככה היה, והוא עברי. זאת אומרת שבעצם ההלכה קבעה את הרפואה של אותו יהודי. עכשיו היום זה נראה בעינינו, אנחנו תמיד מסתכלים, שהמציאות קובעת את ההלכה, ובאמת, בעומק הדבר, ההלכה קובעת את המציאות. אחד הסיפורים שהזכרנו, לפני שבועיים, גם היום יצא לי לדבר גם עם יהודי חסיד בלז, אז שהרבי מבלז הקודם, קראו לו רב אריאל מבלז, אז הוא אמר שדנו בשאלה אם לברך הגומל אחרי טיסות, אז כולם אמרו, מתי מברכים הגומל? כשאדם היה במקום סכנה ויצא ממנה בשלום, אז מודים לקדוש ברוך הוא, מברכים הגומל. אז רוב הפוסקים אמרו שצריך לברך הגומל אחרי טיסות. רבי אהרון מבלז אמר שלא צריך לברך הגומל. הוא פסק, הוא היה, עמד על זה חזק, לא לברך הגומל.
ששאלו אותו למה, למה הוא הולך נגד דעת רוב הפוסקים. הוא אמר, ככה, אנחנו נקבע להלכה שלא לברך הגומל, ואז הוצאנו את הטיסה מגדר הסכנה. לא מסתכלים אם הטיסה זה מקום סכנה, ואז קובעים אם לברך הגומל או לא, אלא אנחנו נלך לכיוון הפוך, נפסוק שלא לברך הגומל, הוצאנו את הטיסות מבחינת סכנה. אז זה יסוד שבעזרת השם ממש בקרוב יבוא משיח צדקנו, ואז אנחנו נראה עד כמה בעצם התורה קובעת את המציאות ולא המציאות קובעת את התורה. עכשיו זה נסתר ונעלם. אז זה היה הבחינה של המסירה של המלוכה לבנו, שהמלך מסר לבנו. הקדוש ברוך הוא זה המלך, הבן שלו זה אנחנו, בנים אתם לשם אלוקיכם. על ידי שהוא מסר לנו את התורה, הוא נתן לנו בעצם את כוח הנהגת הבריאה. כמו שאמרנו, בקרוב בעזרת השם אנחנו כבר גם נראה עד כמה עמוק הדבר הזה. דבר נוסף שראינו, עוד נקודה אחת שראינו, שהמלך אמר לבן שלו, יהיה לך ירידה. לא תמיד אתה תהיה מלך. יהיה זמנים שאתה תהיה מלך, יהיה זמנים שאתה תרד מן המלוכה, ואז הוא אמר לו, מה העצה כשתרד מן המלוכה? תהיה בשמחה. ראה להיות בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה. גם על זה דיברנו שבוע שעבר, על הנקודה הזאת, שזה למעשה, מה זה ירידה, על מה מרמז הזמנים שהוא מלך והזמנים שיורד מן המלוכה, על כל אחד מאיתנו זה עובר. יש ימים של, זה נקרא גדלות מוחין, הכל מאיר, הכל טוב, כל מה שאדם יעשה בזמנים האלה, הכל ילך לו טוב, וכל תחום שהוא יגע, הכל זה יהיה אור גדול והצלחה. ויש ימים שמשום מה, מישהו הוריד את השלטר. פתאום האדם קם בבוקר, והוא מרגיש שהכל סגור, הכל חשוך, הכל מצומצם. מה המלך אומר לבן שלו? הוא אומר לו, תדע לך, זה חוק בבריאה. אתה יכול לשפר את זה, כן, אפשר לשפר את זה. זה נקרא להמתיק את הגלולה. אבל תדע לך, המציאות חייבת להיות. חייב להיות שיהיה ימים וזמנים של עלייה, ימים וזמנים של ירידה. וזה חשוב מאוד לדעת שזה ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, ושאנחנו חייבים לעבור את הזמנים האלה. עכשיו, למה זה מאוד חשוב? כי בשעה שאדם נמצא בחושך רוחני ולא הולך לו טוב, אז יש מי שמלמד אותנו תורה. המישהו הזה, הוא רב די חשוב, זה שמלמד אותנו תורה בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שכל ימדו. אף על פי שמי שמלמד אותנו תורה בזמן הזה, הוא נחשב בעולם רב חשוב, אבל אני אומר מניסיון לא להקשיב לו. אף על פי שהוא רב חשוב, הוא טוען גם שהוא פוסק גדול, לא להקשיב לו, זה רב דקליפה, סמך מהם. למה הכוונה של הדברים? הכוונה של הדברים של הדברים, שבזמן שאדם נמצא בחשיכה ובצמצום, אז הסמך מהם, היצרה, מתחיל להגיד לנו תורות. הוא מתחיל, הוא נותן, זה השגות רוחניות, אדם מקבל השגות. בזמן החשיכה, אדם מקבל השגות. בדרך כלל, עיקר ההשגות שלו על מה הולכות, על איזה יסוד, אין שום תקווה, אתה עבוד, תדע לך, ממצבים כאלה כבר לא יוצאים, אם מישהו אמר לך שאפשר להשתחרר ממצבים כאלה, אז תדע לך שאולי אם אתה תיקח בבוקר קלונקס, בצהריים ציפרלקס, ובערב תעשן איזה עשב, אולי תעבור בשלום את היום. אבל זהו, אין לך יותר תקווה. זה המציאות, תקבל עצמך. זה חשוב לברר את השקר הזה. הבירור הזה של השקר, של האין תקווה, הוא מאוד מאוד חשוב. למה? כי אחרי הכל, אדם תמים. באים כאלה השגות, כאלה מחשבות, אז מן הסתם זה רוח הקודש, מן הסתם זה הכל אמת. כל מה שעכשיו אני חושב זה אמת. אז צריך לדעת, שאתה במצבים החשוכים, כל מה שאתה חושב זה שקר. זה יסוד ראשון. בכל זה בעצם, ידוע, הרבה צדיקים, ובפרט רבנו, הם רצו לתת לנו כלים שזה התבוננות נכונה במצבים האלה כדי שנוכל לעבור את זה בשלום. כי זו סכנה מאוד גדולה שאדם מתחיל לקבל את ההסתכלות של היצר הרע מהר מאוד. יש סולם, הסולם מוצב ארצה וראשו בשול תחתיות. זה סולם שישר לוקח את האדם לשול תחתיות. הסולם הזה מורכב משלבים, כמו כל סולם. מהם השלבים? השלבים של הסולם
השלב התחתון, השלב התחתון של הסולם זה שפתאום אדם מתחיל להרגיש כבדות הלב, אחר כך הוא עולה בסולם, הוא מתחיל להרגיש עצבות, שלב שלישי זה דיכאון, שלב רביעי זה נקרא דיפרסיה עמוקה, שלב חמישי ייאוש, שלב שישי הוא רוצה להתאבד, לא רוצה לחיות. אנשים מפחדים להתאבד, ברוך השם שמפחדים להתאבד, אבל כבר יש כאלה שאומרים, תשמע, אם היה מותר לי כבר הייתי עושה את זה. עכשיו, איך מגיעים למצב הזה? איך מגיעים להכבדות הזאת? צריך לדעת שזה הכל תלוי במשקפיים. הכל, זה כל כך מהותי וזה פלאי, שלכאורה, לכאורה, היצר גם לא נותן לנו לראות את זה. איך שאנחנו מסתכלים על המציאות, ככה אנחנו מקבלים כוח להתמודד עם המציאות. כמה הראייה, כמה ההסתכלות שלנו, ההבנה שלנו בדברים, כל כך קובעת. אז זה מה שהמלך למעשה אמר, אומר לבן שלו, אמר לו, מסעתי לך את המלוכה, נתתי לך הרבה כוחות, הרבה כלים נתתי לך. נתתי לך הרבה כוחות, הרבה כלים. תדע, עם כל היכולות וכל הכישרונות וכל מה שנתתי לך, יש ימים של עלייה, יש ימים של ירידה. יש ימים של אור גדול, יש ימים של חושך. מעניין שאחד הראשונים, רבנו תם קורא לזה, ימי אהבה וימי שנאה. יש ימים, כמו שאמרנו, אור גדול. המלך אומר בתור עצה כללית, הוא אומר לו בתור עצה כללית, תברר איך להתמודד נכון, שזה להתמודד נכון הכוונה, איך להסתכל נכון על המצבים האלה. זה מה שהמלך, זה הדריך אותו עכשיו ביציאה לחיים, ביציאה למלכות. ואז ממשיך לבנו את הסיפור, הוא אומר, והמלך לקח את המלוכה והתחיל למלוך. וקיבל הבן מלך את המלוכה ביד רמה, ועשה לו שרי מלוכה ודוכסים ושרים וחיל. וזה הבן מלך היה חכם, והיה אוהב חוכמה, והיה אצלו חכמים גדולים, וכל מי שהיה בא אצלו עם איזה דבר חוכמה, היה אצלו בחשיבות גדול מאוד, והיה נותן להם כבוד ועשירות בשביל החוכמה. מי שהיה רוצה ממון, היה נותן לו ממון, וכולי. הכל, והכל זה בשביל החוכמה. ומחמת שהיה חשוב אצלו החוכמה כל כך, היו כולם לוקחים עצמם אל החוכמה ועסקו כל המדינה בחוכמות. כי זה רוצה ממון, על ידי חוכמה יכול להשיג ממון, זה רוצה כבוד, על ידי החוכמה יכול להשיג כבוד. על כן שכחו שם באותה המדינה תכסיסי מלחמה. כי היו כולם עוסקים בחוכמות, עד שהיו כל בני המדינה חכמים גדולים, ומכיוון שהם שכחו תכסיסי מלחמה, רבנו אומר, ומחמת זה נתפקרו החכמים, ומשכו גם את בן מלך לדעתם ונתפקר גם כן. שאר בני המדינה לא נתפקרו, אבל הבן מלך והחכמים התפקרו כולם. והבן מלך, מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב והיו לו מידות טובות וישרות, היה נזכר לפעמים הכנו בעולם ומה הוא עושה. והיה מצטר על זה מאוד, והיה מתענח על זה, ומיד שהיה מתענח, חזר להשתמש בשכל וחזר לאפיקורסות ולכפירה. זה העניין הזה, זה רבנו, כמו שראינו בדרכו הקדושה, מרמז לנו פה רמזים מאוד גדולים בכל פרט ופרט. רבנו אומר פה, הבן מלך אהב מאוד מאוד חוכמה, מאוד אהב חוכמה. ומחמת שאהב את החוכמה, שכח תכסיסי מלחמה. צריך להבין, מה היסוד הזה של אהבת החוכמה, מה רבנו מרמז בזה שהבן מלך אהב חוכמה, ואיזה תכסיסי מלחמה הוא שכח. ולכאורה, בפשטות, תכסיסי מלחמה, להכין צבא טוב, טילים בליסטיים שמגיעים ל-5,000 קילומטר, נכנסים לחלון, ותכסיסי מלחמה, לכאורה, זה היום המושגים שלנו. בסדר, אז אם הוא שכח תכסיסי מלחמה, מה זה קשור לזה שהוא נהיה אפיקורס? כי מזה שהוא שכח תכסיסי מלחמה, מזה הוא נתפקר. לכאורה צריך להבין מה הקשר בין זה לזה. אבל רבנו מרמז פה שני יסודות מאוד גדולים. במציאות של האדם, קודם כל דבר ראשון, כל אדם הוא בפרט האדם היהודי, בפרט עם ישראל, מאוד מאוד אוהב חוכמה. יש לנו השתוקקות פנימית מאוד להרחיב ולדעת יותר ויותר, והסיבה היא, כי ברגע שאדם
מקבל איזושהי הבנה או איזושהי השגה חדשה, יש לאדם שמחת הלב מאוד מאוד גדולה. וכל אחד מכאן יכול לזכור בכל מיני מצבים בחיים שלו, שהיה הדברים שהוא לא הבין, ופתאום הוא הבין, הוא זכה להבין, זה מאיר את הלב מאוד. חוכמת אדם תאיר פניו. וכל הבריאה וכל המציאות של החיים שלנו, זה הכל בדרך על פי יסודות של חוכמה. בכל דבר ודבר יש סיבות, יש חוכמה, מה המניע את זה. בפרט, כתוב הרבה בספרים, בפרט שאדם מבין חוכמה והבנה חדשה על עצמו ועל החיים שלו. כשאדם היה באיזשהו, נניח בחיים, היה באיזשהו בעיה, והוא לא הבין למה זה קורה לו. הרבה פעמים זה קורה לנו. זה אחד מהמציאויות שלנו, שהרבה פעמים אנחנו לא מבינים כל מיני דברים שקורים לנו. זה שאנחנו לא מבינים מה קורה לנו, מאוד מצער אותנו. עכשיו נניח שפתאום האדם, לפעמים אדם לבד מבין, או שמישהו מסביר לו, מאיר לו, ופתאום הוא מבין את כל מה שקרה לו. זה שמחה עצומה להבין בעצם מה עובר עליי, למה אני נמצא במקום ובמצב שאני נמצא. לכן החוכמה, בתורה א' בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, החוכמה זה השכל, החוכמה, אור גדול שמאיר לאדם בכל דרכיו. כלומר, ההבנה, באופן כללי להבין דברים, ובפרט שאדם מבין על חייו, על דרכי חייו, על המציאות, מה שהיה אצלו, מה שעכשיו קורה, מה עתיד להיות, שכל שאדם יודע יותר מזה, יותר ויותר, זה משמח את הלב של האדם מאוד הדבר הזה. לכן, כל אדם נמשך אחרי חוכמה. וברגע שאדם קצת מתחבר ומתקשר, מרגיש קצת את הטעם של החוכמה, הוא מאוד נמשך אחרי זה. רק מה, לפעמים, הרבה פעמים זה קורה, שהיצרה מבלבל את האדם. מה הכוונה מבלבל? הוא מראה לו, עכשיו הוא ייצר, יש ייצור עכשיו של במבה חדשה. זה במבה שאומרים עליה שעין לא ראתה זולתך אלוקים, טעם גן עדן הבמבה הזאת. עכשיו, יכול להיות שאדם ישקיע את כל מחשבתו וכל חוכמתו בבמבה. אז ממילא הוא לא יתעסק בדברים קצת יותר עמוקים. הבמבה תשיח את דעתו. הזוהר הקדוש אומר, מי שכל היום הולך וחושב על ממון, על זה נקרא שהלך בשטות. למה הולך בשטות? מזה שאתה חושב כל היום על ממון, אתה לא תרוויח יותר. אתה לא תהיה עשיר מזה שכל היום תחשוב על ממון. לזכות לממון זה עניינים אחרים לגמרי. בפרט אם זה ממון בקדושה, זה יסודות אחרים לגמרי, איך זוכים לממון בקדושה. אז הזוהר אומר, שהוא אומר את זה על הפסוק, ושתו העם ולקטו, זה פסוק בפרשת בשלח על המן, ושתו העם ולקטו, אומר הזוהר הקדוש, הלכו בשטותה. ככה הוא אומר. הוא אומר, מה זה השטותה? הוא אומר, כל היום חשבו על ממון, אז היצרה יודע לסובב את האדם. עוד מעט הרווח הגדול יגיע. יש תאריך, זה תוך 30 יום יגיע הרווח הגדול. ביום האחרון של ה-30 יום, היצרה יודע לבוא לתת סיבות והסברים למה זה נדחה בעוד 30 יום. זה מעניין שכל 30 יום יש לו הסברים חדשים לגמרי. זה מאיפה הוא מייצר כל כך הרבה רעיונות, זה אי אפשר לדעת. אבל כל הזמן מסובב את האדם. אז רבנו אומר, זה בתורה למד וליקוטי מוהר"ן, אז רבנו אומר שהיצרה משתדל לעבוד על האדם. אל תתבונן בחוכמה עמוקה יותר, פנימית יותר, שקשורה לחיים שלך, שקשורה למציאות שלך. תמיד תסתכל, קח את כוח המחשבה, ותסתכל פה, או איזה במבה הכי טובה, יש, הכי טוב בשוק, לחילופי, ויש עכשיו זה, הגיע לתל אביב, לפני כמה ימים, הוגה שאומרים שאף פעם לא אכלו כזאת הוגה, או ממון, או גם קצת כבוד. אז הוא כל הזמן מסית אותנו. אבל באמת צריך לדעת, כל אחד מאיתנו, אחד מהמקומות שהוא הכי מאושר, הכי מוצא את האושר של חייו, זה כשאדם מתחיל להבין דברים לעומק. יכול שאדם מתחיל להבין דברים לעומק, כל החיים שלו משתנים. על כן, רבנו אומר, בטבע האדם תמיד לחפש חוכמה. זה אם לא במקום הנכון, אז במקומות אחרים. אבל תמיד האדם יחקור ויוצא לדעת. ואז רבנו אומר שמרוב אהבת החוכמה שכח תכסיסי מלחמה. אז זה צריך להבין, מה עם התכסיסי מלחמה שהוא שכח? איזה תכסיסי מלחמה? בפשטות, מה שרבנו מתכוון, תכסיסי מלחמה, הכוונה כנגד היצר הרע. צריך לדעת, בעולם הזה יש לנו מלחמה. אנחנו מלחמה. איך אמר לי יהודי ש...
עבר עליו הרבה, הוא אומר, הבנתי, עם החיים הבנתי שהעולם הזה זה לא קטנה. לא באנו עכשיו פה לנופש ובערב זה, בערב לעשות מנגל, בבוקר לשתות בירה, לא, זה לא התכלית של זה, לא בשביל זה באנו לעולם, באנו לעבודה. אבל מהי העבודה? מהי העבודה? העבודה זה קודם כל, באופן כללי, עבודה כנגד היצרה. היצרה לא עוזב אותנו. אמרנו כבר, הזכרנו כמה פעמים, הוא אחד מחסידי ברסלב הראשונים, היצרה, ומקיים את דברי רבנו במסירות נפש. אין שום יוש בעולם כלל. אף פעם הוא לא מתייש. אני לא יודע, הוא כל כך פגעו בו אנשים, העליבו אותו, כללו אותו כל כך הרבה, והיה נראה לרגע שכאילו לוקח את זה ללב, אבל זה רק היה סיבוב. הלך לזה, לקח קורס בשכונה ליד, השכונה השנייה, הוא לקח קורס באיגרוף תאילנדי חדש, חזר אלינו רעדן עם כוחות חדשים, והתגברו את המלחמה. אז זה באופן כללי. לומר שצריך תכסיסי מלחמה כנגד היצרה, זה נכון, אבל זה בכללות. בעיקר איפה זה מתבטא, איפה זה בא לידי ביטוי, בעיקר זה בא לידי ביטוי בשלוש בחינות. נקודה אחת זה מידות, שם הוא נלחם איתנו מאוד, ולדוגמה, אדם, למרות שזה די נדיר בדור שלנו, אבל אם במקרה מישהו הכיר מישהו או שמע סיפורים, אז מישהו שהיה לו פעם מידת הכעס, פעם היה מידת הכעס, היה ניסיון, זה, היה מלחמה גדולה. בדור שלנו זה כמעט לא קיים, אנחנו מדברים על דורות קודמים, שהיה מידת הכעס. אז ברגע שאדם כועס, הנה פה יש לך מלחמה, אל תכעס. עכשיו, כל מי שניסה את זה יודע כמה שזה קשה, לא לכעוס, לא לענות, לא להגיב וכן הלאה. זה דוגמה למלחמה. דוגמה נוספת, שמירת עיניים. שמירת עיניים זה לא חסידות ומדרגות גבוהות בעבודת השם. חידוש, אני אגיד חידוש. זה כתוב בתורה במפורש, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. עכשיו, מן הסתם, כל אחד יודע את זה, זה לא סוד גדול. ויש הרבה גם שיודעים להעביר שיחות על המצווה הזאת ולא תטורו. יכולים להסביר את זה בהרחבה, בעמקות, אפילו להגיד פשט, רמש, דרס, סוד על החשיבות של שמירת עיניים. וזה מחזיק במקרה הטוב 5 דקות ברגע שאדם יוצא לרחוב. מישהו מה, לא יודע מי בא, מרים פה את הסנטר, פותח את העיניים ומזיז את הראש כמו רדאר. זה כאילו חייבים לקלוט את כל הרחוב. זה מצווה מדאורייתא. מה זה? מלחמה. זה מלחמה. אנחנו רואים, מלחמת המידות ומלחמת התאוות זה לא מלחמה פשוטה. היצר הרע לא מוותר. זה עלינו, הוא על העניין שלנו. אבל אז יש 3 בחינות במלחמה. בחינה אחת זה מידות, בחינה שנייה זה תאוות, ובחינה שלישית זה כל המלחמה על יסוד ועל נקודת האמונה בתוכנו. זה מלחמה לא פשוטה. על הנקודה של האמונה. עכשיו, נקודת האמונה, מידות, זה להילחם שיהיה לנו מידות טובות. זה כמו שאמרנו, זה מלחמה לא קלה. לא לכעוס, לא להקפיד, בפרט שמישהו מתנהג איתנו לא בסדר, והרבה פעמים אנחנו גם צודקים. זאת אומרת, יש מקרה שבאמת אתה צודק, הוא לא יתנהג איתך בסדר. להכיל את המצב הזה, למחול על המצב הזה, לא לרצות להרביץ לו, מישהו אמר לי, זה מישהו פוגע בי, אני ישר 13 שיטות חיסול אני רואה. בזה. ואני כאן שאני חזרתי בתשובה, התקרבתי לברסלב, אני לא רוצה להשתמש בשיטות כאלה. אז אמרתי לו, אז איפה התקדמת? הוא אומר, היום אני רק מתפלל שהוא ימות, אני לא הולך להרוג אותו. אז יש אנשים, זה יהודי אמר לי, אמר לי, אם העולם התחתון לא יודעים מה זה ברסלב, כולם היו הופכים להיות ברסלבים. במקום לעשות חיסולים, זה להסתבך עם החוק וכל מיני זה, לך לשדה, תעסק חוק, שעה התבודדות לחסל בן אדם. ככה מיליאל, שעשו כל אחד שעה התבודדות, ושכל השעה התבודדות יחברו שהוא ימות. זה סכנה גדולה יותר. אולי זה סכנה יותר גדולה מאשר ללכת להרוג אותו ככה, כפשוטו. אז זה, מלחמת המידות היא מלחמה מאוד מאוד קשה.
וזה צריך לדעת. כל ימי חיינו יש לנו מלחמה מידות. לא שלא מתקדמים, מתקדמים. אבל בד בבד, בד בבד צריך לדעת, זה לא מלחמה קלה. זה לא, עד שיבוא משיח תזכנו, נזכה לעלות בעל זה. עד אז יש לנו הרבה מלחמה. דבר נוסף, זה התאוות של העולם הזה. גם התאוות של העולם הזה, זה לא פשוט המלחמה בתאוות של העולם הזה. יש מלחמה להימנע ממעשים לא נכונים. יש מלחמה להימנע מדיבורים לא נכונים. יש מלחמה להימנע ממחשבות לא טובות. ויש מלחמה מרצונות לא טובים. יש בזה שלבים, וזה כל כך מושרש בתוכנו, מוטבע בתוכנו, וצריך לדעת, זה הבחינה השנייה של המלחמה. המלחמה באמונה זה, לכאורה, אם אדם, ברוך השם, מתפלל שחרית, מנחה, ערבית ומתחזק, אז הוא מאמין, נכון? בוודאי שאדם כזה זה נקרא אדם מאמין, אבל יש, באמונה יש אין סוף מדרגות באמונה. זה הרבה הרבה מאוד מדרגות יש באמונה, כי על זה נאמר, וידעת היום והשיבות אל לבבך. להשיב את האמונה אל הלב. מה זה השבה, מה זה נקרא להשיב את האמונה אל הלב? זאת אומרת, להעיר. כשאדם חושב מחשבות נכונות, המחשבות האלה מיירות לו לתוך הלב. עכשיו, איך אנחנו יכולים לבדוק את עצמנו או לדעת? איפה אנחנו חוזים באמונה? מה המבחן? מה המבחן שלנו לדעת? אם אדם רוצה ציון, כמו בבית ספר, כל חצי שנה או כל שליש שנה נותנים ציונים. רוצים לדעת איפה אנחנו חוזים בזה. אז הרב דסר בספר מכתב אליה אומר, שלפי הרגשות של האדם, אדם יכול לדעת כמה האמונה מיירה בו, ובפרט, מה שמגלה זה כעס, ועצבות זה מגלה איפה הוא חס באמונה. זאת אומרת, כל כעס או כל עצבות זה סימן שלשם האמונה עוד לא הגיעה. האדם המאמין השלם, הוא לא כועס על שום דבר, כי הוא יודע שכל המאורעות הן לטובתו, אז ממילא, אז הוא לא כועס. ובוודאי שהוא גם לא עצוב. למה? כי הכל לטובה. כל מה שקורה זה הכל לטובה. אז אם זה מציאות כזאת שהכל לטובה, לכן הרב דסר אומר, זה מדד. אדם ישים לב כמה הוא כועס, כמה הוא עצוב, שידע שעדיין הוא חסר באמונה. עכשיו, כעס, הרבה פעמים צריך לשים לב, או עצבות, לשים לב שבתוך הפנימיות של הלב שלנו, עדיין אנחנו מקפידים, עדיין אנחנו כועסים, וזה למעשה, עבודת האמונה, זה להאיר את האמונה בתוך הלב שלנו, הביטוי של זה, שיש המון אכלה ומכילה לזולת ושמחה. זה בעצם הסימנים של הערת האמונה בלב שלנו. כלומר, כעס ועצבות זה חסרון האמונה. שלושת הבחינות האלה, מידות, תאוות והאמונה, זה מלחמה שהולכת איתנו כל החיים שלנו. צריך לדעת, כל ימי חיינו אנחנו נלחמים במלחמה הזאת. כמובן, אדם שנלחם, הוא עולה, הוא משתנה, או איזה זרגות, אבל כמו שאמרנו, היצרה לא מבטר בשום מדרגה. יש מדרגות, אפילו אצל צדיקים מאוד מאוד גדולים, שהיצר הצליח להכשיל אותם, להפיל אותם, לאו דווקא אפילו לעבירות, אבל היה שם תמיד בירור, מי גדול לנו ממשה רבנו, שמשה רבנו, התורה מעידה עליו, שהוא כעס, משה רבנו, נכשל, כמה פעמים הוא נכשל במידת הכעס, פעם אחת בבאר, ובאר שהוא יקע בסלע, אז כתוב שהוא אמר לעם ישראל, שאימון האמורים, אתם, מה זה אמורים? שוטים. אז הוא אמר להם מילה כזאת, זה כעס. משה רבנו שיגיד כזאת מילה לעם ישראל, זה חריף. לכן הוא יקע בסלע, לפי הרבה פירושים, הרבה מפרשים, פעם נוספת שחזרו ממלחמת מדיין, אז הוא באמת מדיין, הוא הבין שהם עשו שם איזה טעות, כעס עליהם והקפיד עליהם, והתורה מעידה, הוא שכח הלכות, בגלל שהוא כעס, הוא שכח הלכות. אז אם משה רבנו נכשל במידת הכעס, אז בוודאי שאנחנו נכשל במידת הכעס. אז אנחנו צריכים, נתנו את זה כדוגמה לעניין של המלחמה הגדולה. אבל על כל פנים, למה אמרנו את זה? כי אנחנו רואים שהתורה באה ואמרה לנו, תדע לך, זה המצב של האדם. המצב של האדם שהוא מתמודד, לפתוח, זאת אומרת, להבין, מצד שני גם, שלא ניקח ללב יתר על המידה. ברגע שאנחנו
מה שאנחנו כועסים. שבירת הכלים זה השיעור הבא. שיעור בשבירת הכלים. זה מאהבת החוכמה. זה מה שאנחנו יודעים. הוא אהב את החוכמה. אז העניין ששכח תכסיסי מלחמה, רבנו אומר, מה זה העניין של שכח תכסיסי מלחמה? השכחה של התכסיסי מלחמה זה שלפעמים האדם מרוב שהוא רוצה ללמוד ולהבין, הוא שוכח שצריך גם עבודה, עבודה בפשוטה על מידות אהבות ואמונה. זה העניין של שהוא שכח את תכסיסי מלחמה. ובאמת, גם אצלנו אנחנו יכולים לראות את זה. הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מסובב את דרכי החיים שלנו, שהוא מביא אותנו למצב של התמודדות עם עם המידות, עם התאוות, באמונה. ובפרט שאדם זכה קצת להרגיש את אור התורה, את הנועם הגדול שיש בתורה, פתאום מרחיקים אותו לאיזה עבודה של מידות, אז הוא לא מבין, הוא אומר, אני לא מבין, כשאני יושב, אני לומד תורה, אני מלאך. ולפעמים אני יוצא מהתורה, לפעמים זה בבית או בעבודה, לפעמים ישר, לפעמים עם הילדים, לפעמים... למה זה קורה? למה אני צריך זה? למה אני צריך לעבור את כל הניסיונות האלה? אדם לא מבין, למה אני צריך לעבור את כל זה? אז זה מה שרבנו אומר, שאנחנו לא מבינים את זה, כי שכחנו תכסיסי מלחמה. מה כמובן שכחנו תכסיסי מלחמה? שכחנו בעצם שתכלית המציאות שלנו פה, נכון, ללמוד תורה זה דבר גדול מאוד, וכל המרבה הרי זה משובח, ועל התורה אנחנו אומרים כי היא חיינו ואורך ימינו. אבל אל תשכח שיש עוד תכלית, והתכלית השנייה, לתקן את המידות, את התאוות ואת האמונה, גם התורה חסרה מאוד, גם אם תעסוק בה כל היום, יומם ולילה. אם אתה לא עוסק בתיקון המידות, זה חסר מאוד גם בלימוד התורה. הזיכוך של ויש אנשים שיכולים לעשות טעויות גדולות מאוד. אני חושב שסיפרנו את זה, אני חושב, אבל היה בפתח תקווה, שכחתי את השם שלו, היה משגיח של ישיבת לונג'ה בפתח תקווה. והוא נפטר כבר, והוא סיפר סיפור נורא. זה סיפור מפיו, הוא סיפר שלפני מלחמת העולם השנייה, הוא היה בחור צעיר ב-15-16 בישיבה באירופה, והוא ועוד שלושה חברים, היה להם סדר קבוע ללמוד כל ליל שישי, מאחרי הערבית עד הבוקר, הם היו יושבים ולומדים תורה. זה ככה היה מינה כזה. אז הוא מספר שיום אחד זה היה יום חורפי, והם ישבו בבית כנסת של העיירה, איפה שהם היו, ולמדו שם התורה. באמצע הלילה, מאוחר בלילה, נכנס לשם עגלון, יהודי עגלון, ואמר שהגלגל של העגלה שלו התקלקל, והוא חייב שמישהו יבוא ויעזור לו להוציא, זה היה שלג. מישהו יבוא להוציא מהזה. אז הם ישבו והתחילו לדון בזה. הרי כתוב שתלמוד תורה כנגד כולם. וכל העוסק במצווה פטור מן המצווה. עכשיו שאנחנו עוסקים במצוות תלמוד תורה שהיא כנגד כולם, אז זה לא ראוי לעזוב את התורה בשביל ללכת לעזור לו. ככה הם דנו ביניהם, הם הגיעו להחלטה שלא לא להפסיק את הלימוד. הוא יצא בצער גדול מאוד, העגלון הזה יצא בצער מאוד גדול, ואז היה באותה עיירה, היה שם, זה היה נקרא התימוני של הכפר. תמיד הוא היה שן בבית כנסת, ליד התנור של העלה, היה שן שם. איך שהוא שמע את זה, התימוני הזה, הם חשבו שהוא בכלל ישן, כי זה כמו חפץ, היו רגילים אליו כמו חפץ. כשהעגלון יצא בצער, אז אותו יהודי תימוני קם ואמר להם, מה עשיתם? עכשיו גזרו על כל ארבעתכם שלא תסיימו את השנה. זה על כזה דבר. זה, איך הגעתם למסקנה, פלפול, לא לעזור ליהודי בשתיים בלילה שהעגלה שלו נתקעה, זה כל הפרנסה שלו על הדבר הזה, והגעתם למסקנה, זה מסקנה לא אמיתית. קודם כל, תלמוד תורה כנגד כולם, למה כנגד כולם? גדול התורה שמביאה לידי מעשה. ועד רבה, כל העניין של הלימוד התורה שהיא גורמת לנו להתנהג במידות טובות ולקיים את התורה.
לא, לא להתנגד. וכל העוסק מן במצווה, פטור מן המצווה, לא באמת מצווה. כלומר שאין מישהו אחר שיעזור לו, וזה מצב חריף, שצריך עזרה. לא נאמר על זה, כל העוסק במצווה, פטור מן המצווה. לא על זה נאמר. כלומר, מהפלפול הם טעו, זה הבחינה של תכסיסי מלחמה. שכחו את הנקודה, את הנקודה האמיתית. רבנו אומר שברגע שלא עוסקים בזה, אין מצב ביניים. אין מצב ביניים. אלא ודאי שהאדם מגיע לידי זה. ודאי שהאדם מגיע לידי אפיקורסות. זאת אומרת, ברגע שאדם לא עוסק בזה, ודאי שהוא מגיע לידי אפיקורסות. ובפרט, כמובן יש בזה הרבה בחינות. אחד הנקודות המאוד מהותיות, אחד הנקודות המאוד מהותיות בזה, זה, וזה מאוד מאוד גם הלכה למעשה בתקופתנו. יש לנו הרבה פעמים מצבים שמאוד מאוד קשה לנו להסכים עם הקדוש ברוך הוא. מאוד קשה לנו להסכים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, למה הוא מתנהג איתנו ככה. עכשיו זה בכלל ובפרט. עכשיו בכלל לא מבינים מה קורה בכדור הארץ בכלל. נראה שכדור הארץ אולי התחיל להסתובב בכיוון הפוך. הכל נראה הפוך. כל המאורעות, כל המציאות. ולפעמים זה נוגע בפרטיות, בחיים הפרטיים של בן אדם. מתעוררות קושיות מאוד גדולות. וכידוע, מאוד מאוד חשוב לדעת שלזכור את היסוד של רבי עקיבא, כל מן דעביד רחמנא ליתב עביד. אנחנו לא אמורים להבין את הכל. אנחנו לא אמורים לדעת את הכל. אם בורא העולם היה רוצה לברוא אותנו שאנחנו נדע את הכל, אין לו שום בעיה. בורא העולם הוא כל יכול, הוא יכול לברוא אותנו שנבין את הכל. אבל הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן כזה שיש הרבה מאוד מאורעות, הרבה מאוד דברים שקורים שאנחנו לא מבינים. והנקודה הזאת צריך הרבה מאוד הרבה הרבה בירור ושתיקה על הנקודה הזאת. שבוע שבוע כמדון שהזכרנו את זה, תכסיסי מלחמה. ברגע שמתעוררים קושיות, ובפשטות מתעוררים קושיות, עכשיו כל מה שקורה גם, כל המאורעות בין היתר נועדו כדי לעורר קושיות, כדי שנתמודד איתם עם הקושיות האלה. אז אחת העצות זה, שרבן אומר, שתוק אכלה במחשבה, תשתוק על כל הקושיות שיש לך. מה זה? זה נקרא לדמם את המערכת. מדוממים את המנוע. זאת אומרת, להשתדל לא להיכנס לתוך רגשות, מחשבות, התלבטויות יותר מדי עם המצב הזה, אלא ללכת לנקודה של השתיקה. ומהי השתיקה? יש פה בעל הבית לעולם, יש פה מנהיג את זה, כל מה שהוא עושה הכל לטובתנו, ולקבל את זה. זה ללחם על הנקודה הזאת. זה מאוד חשוב ללחם על הנקודה הזאת. מדוע? כי זה צומת מאוד גדולה. צומת מאוד גדולה. הדבר הזה זה צומת מאוד גדולה בחיים הבחינה הזאת. לכן משמיים ולפעמים גם הצדיקים מעוררים אצלנו מאוד מאוד התמודדויות עם הנקודה הזאת ובוחנים אותנו אם אנחנו מקבלים את זה באהבה או לא מקבלים את זה באהבה. לפני שנים סיפרתי, סיפור שמנסם הרבה קצת שמעו את זה ממני, אבל היום ניחמתי את רבי אליהו מרב, אז קצת יצא לנו לדבר על כל הנקודות האלה. אז תוך כדי זה נזכרתי בסיפור שהיה לי לפני 44 שנים. סיפרתי את זה שהיה לי שיחה עם מישהו שעם הזמן הפך להיות אחד מהלוחמים הכי גדולים במדינה בתורה, טומי לפיד. זה היה שיחה לפני 44 שנים. שהוא אמר לי, אז הוא לא היה ידוע כלוחם בתורה, זה לפני 44 שנים, זה היה אחר כך, כשנכנס לפוליטיקה, אז הוא הגיע לכל זה. ואז הוא אמר לי, למה אני... הוא אמר לי, אני לא אחזור בתשובה לעולם, ואני לא רוצה להסתדר עם הקדוש ברוך הוא. שימו לב, הוא אמר לי, ואז הוא אמר את המשפט הזה, כשאני אגיע למעלה, יש לי את כל התשובות על כל השאלות שישאלו אותי. באותו רגע שהוא אמר את זה, אז אמרתי, בלב, יהיה רצון שיהיה לי אמונה כמו שלך. זאת אומרת, ברור לך שאתה מגיע למעלה. ברור לך שישאלו אותך שאלות. פה זו סוגיה אחרת לגמרי, שאתה אומר שיש לך תשובות. בסדר, זה כבר העניין הפרטי שלך. לא זה. ואז הוא אמר לי, הכיכר בבודפסט 1944, הוא ראה מתוך בור איך הורגים את כל המשפחה שלו. בוודאי שקודם כל אנחנו אומרים, אי אפשר לשפוט, ואנחנו לא יכולים לדון אף אדם. רבנו אומר, אל תדון אף אחד.
אבל בוודאי ובוודאי לא בן אדם שהיה במצבים כאלה. ושהקדוש ברוך הוא לא ינסה שום יהודי במצבים האלה. זה השם לעד ולנצח נצחים. זה הדבר הזה. אבל, אז קודם כל אנחנו לימוד ראשון מהסיפור הזה שאסור לדון. אסור לה, כמה שרבנו אמר, הווה דן כל אדם לכף זכות. זה נקודה אחת. אבל נקודה נוספת, הוא ידוע, עם הזמן הוא הפך להיות לוחם גדול מאוד בתורה. עכשיו, אם נשים, נתבונן בנקודה הזאת, ונראה, הוא לא מאמין? האם מדובר פה בן אדם שלא מאמין? לא. אם הוא אומר כאלה דברים, הוא יודע שהוא מאמין. אז האדם שאומר, יש לי תשובות על כל השאלות שישאלו אותי, זאת אומרת, אתה יודע שאולכם לשאול אותך שאלות. אבל אתה יודע שזה אמונה. אתה יודע גם למי הולך לדבר. כן, הוא אמר את זה מפורש. אז אם כך, איך הגעת למצב שאתה כל כך כועס וכל כך מקפיד ונלחם בתורה? תשימו לב, הבעיה פה לא הייתה שהוא לא מאמין בבורא עולם. הבעיה הייתה אחרת. הוא כועס על בורא עולם. זה מה שרבנו אומר, שכחת חסיסי מלחמה. הוא לא ידע, אם הוא היה זוכה לעבוד על הנקודה הזאת, אנחנו שוב פעם לא שופטים ולא דנים, אנחנו לא במקום השיפוט פה, אנחנו מנתחים את זה כדי להבין מה אי קבלת הנהגת השם, לאן היא מובילה. לכפירה הכי גדולה ולאפיקורסות הכי גדולה וכן הלאה. וזה לא מתחיל ממקום שהוא לא מאמין. הוא כועס ולא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה, אז מפה נלמד שכל פעם שאדם מידה טובה מרובה, אם אדם כן משתדל מאוד לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, עד איכן הדברים יכולים זה, עד איכן הדברים יכולים להגיע. אבל אני אספר סיפור ששמעתי זה מהבן שלו. בעזרת השם, השם יחזיר אותו בתשובה שלמה, הבן שלו. אמרו לי, תלך לדבר איתו. אמרתי, אני אלך לדבר איתו. לפני 44 שנה כבר לא יכולתי לדבר איתו. ולא בגלל זה. אבל סיפור ששמעתי ממנו, הוא אומר שהוא היה בשואה, שהוא היה בגיל הבר מצווה, הוא היה באחד המרתפים בבוטפסט, התחבו שם מהנאצים, כל הסיפורים הידועים. וביום הבר מצווה שלו, אימא של תומי לפיד, היא הצליחה לסחוב איתה כל השואה, הצליחה לסחוב בקבוק בושם קטן. ביום הבר מצווה, היא לקחה את זה ושברה את זה על הרצפה. הייתה זה, אז ככה יאיר לפיד סיפר על זה. אז הוא שאל, אבא שאל את האמא, אמא, למה עשית את זה? אז אמרנו, מה אני יכול לתת לך לבר מצווה? קצת ריח טוב. אמרתי, מי יודע לו, זה הריח הטוב, כמו שכתוב, שהקדוש ברוך הוא מכל נקודה טובה של יהודי מקבל ריח טוב למעלה. מי יודע, לא, אם זה לא מרמז על זה. כל פעם, יהיה רצון שהקדוש מחזיר את כל עם ישראל, כל נשמה יהודית בתשובה שלמה. אבל הבן הוא אומר שכל זה כלול בעניין של תכסיסי מלחמה. כל זה כלול למעשה בנקודה הזאת, והיסוד הוא, כמו שהבן הוא אומר, תכסיסי מלחמה, איך נלחמים עם המידות, עם התאוות ועם האמונה. למעשה, באמת המלחמה הזאת היא מלחמה מאוד לא פשוטה, והיא לא פשוטה מצד והנחה שיערו מכל חיית השדה. כל פעם יש לו דרך חדשה, תיאוריה חדשה, איזה סיבוב חדש, איזה מקיף חדש, לבלבל אותנו, להחליש אותנו, כי הוא יודע שברגע שהוא מבלבל אותנו במחשבה, הוא כבר הנחה שיערו מכל חיית השדה. הנקודה הזאת של הנחה שיערו מכל חיית השדה, זה הקושי הגדול, כי אנחנו לא יודעים באמת מה, הוא מכניס לנו מחשבה כזאת שכל מה שחשבנו עד עכשיו פתאום הוא סותר את הכל ופתאום הוא בלבל אותנו בבלבולים חדשים. לכן מי שיכול לעזור לנו והיחידי שיכול לעזור לנו זה הצדיק האמת. זה כתוב בהרבה ספרים שבעצם הצדיק, כל צדיק שהוא מנהיג את בני דורו, הוא חייב לעבור במחשבתו, ברצונותיו, בדקות המחשבה, או יותר בדקות המחשבה, לא משנה, הוא חייב לעבור את כל מציאות הדור, ויש כזה מהלך כזה שהוא עובר את כל מציאות הדור, והוא מבין את הניסיונות, את הקשיים, את ההתמודדויות, והוא מצא גם דרכים נכונות, ועצות נכונות איך להתמודד עם זה. והעצות הנכונות והדרכים הנכונות, זה לא משהו שאנחנו במחשבה שלנו יכולים להגיע למסקנה או לדעת. זה דבר נעלם מאוד, הדבר הזה, הבחינה הזאת, מהם העצות הנכונות. ועכשיו אנחנו רואים, ברוך השם, זה הולך ומתפשט יותר ויותר,
שאי אפשר היום כמעט לשרוד את היום בלי רבנו, בלי העצות של רבנו, בלי הדעת של רבנו. שרבנו אמר שלעתיד לבוא כולם יהיו ברסלב, אז חשוב שרבנו אמר משהו שקשור לגאוות יחידה, גאוות חסידות, כולם יהיו ברסלב. רבנו לא התכוון לנקודה הזאת, רבנו התכוון להגיד את הדעת ואת העצות שלי לא יהיה אחד שלא יצטרך לקיים. ועכשיו זה, האמת שעכשיו זה מאוד מאוד חריף. פעם להתקרב לברסלב, תמיד ברסלב אמרו שלהתקרב לברסלב זה מעלה גדולה, היום זה כבר לא עניין של מעלה גדולה, זה כבר עניין אחר לגמרי, כי פשוטו פיקוח הנפש. מי שרוצה לשרוד את המאורעות החיים, על כל פנים, זה ללמוד את ההסתכלות, את ההתבוננות הנכונה, וככל שהזמן של הגאולה מתקרב, ככל שהזמן של הגאולה מתקרב, ככה זה יהיה יותר ויותר חיוב המציאות, הדבר הזה. היה לי שבוע שעבר, יום חמישי שבוע שעבר, הייתי צריך לבקר בני משפחה, קצת היה בכמה מקומות, כמה נקודות, כולם בעיר חילונית. אז הסתובבתי שם כמה שעות, הסתובבנו בחוץ, היה כזה מהלך, וגם ניחום אבלים, וכל המהלך הזה. בסוף היום, כשחזרתי לירושלים, אז הייתי לבד, והרגשתי שאני קצת מרגיש לא כל כך טוב. התבוננתי. מה גרם לי להרגיש לא טוב? זה היה המועקה מהמועקה הגדולה שהייתה באותו מקום. אני ראיתי אנשים שכל היום היו עצובים. זה משהו שמחלחל. דיברתי עם אנשים. מה שהייתי, אחר כך שהתבוננתי בזה, היה לי ממש צער מאוד גדול. אנשים חיובים, אנשים נחמדים, ויותר קרובים, יותר רחוקים. אבל הנקודה שכולם מסתובבים בדיכאון. דיברתי שם איזה בחור צעיר, נראה מאוד חיובי, מאוד נחמד, גם בכל מיני הרבה בחינות. אז רציתי קצת, רכשתי שאני רוצה קצת להגיד לו איזה מילות חיזוק ועידוד, אני לא מגיע אותו. אני נכנסתי איזה מקום, הייתי צריך להיות שם. אמרתי, רכשתי בלב, אני רוצה להגיד לו איזה מילת חיזוק, עידוד. אז אמרתי לו, ברוך השם, אני רואה שהעסק מצליח והכל סך הכל טוב. אז הוא אמר לי, עם כזה עצבות, אני אגיד לך, אבל אני חי. לא הרבה חיים, אני חי. הוא אמר לי, עם כזה עצבות, שזה ההישג של השנה. שהוא יצא משנה שעברה חי. התחושה הזאת, ולמה, חשבתי, התבוננתי הרבה, למה זה המצב הזה? אם אין התחברות עם אמונה, ואין התחברות עם דעת, שאנחנו בתוך תהליך, וכל התהליך הזה בעצם לבנות ולהכין עולם חדש, וגאולה, ואדרבה, כל מה שנעשה, עוד יותר בעומק זה הכל מחמת אהבת השם אותנו. זה לא שנאת השם. בשנאת השם הוציאני ממצרים. ככה עם ישראל אמר. אז משה רבנו אומר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא שונא אתכם, את כל הבריאה הפך בשבילכם. הכל זה בשבילכם. אז הבירור הזה, היום זה לא עצה ברוחניות, מעלה ברוחניות. זה כפשוטו פיקוח נפש. האדם לא יכול... אדם לא יכול לעבור את היום, לא יכול לשרוד את היום אם אין את הדבר הזה. וזה הצדיק מלמד אותנו. הצדיק מלמד אותנו איך להסתכל נכון על כל המאורעות שעוברים עכשיו בכלל ובפרט, כל הזה. וכל יום אנחנו עוד יותר צריכים להתחזק ולהתחבר עם הבחינה של אין עוד מלבדו, אין שום מציאות בעולם, זה הכל סרט, מראים לנו. יש גיבורים בסרט, פוטין ורוסיה גיבורים, זה גיבור אחד. טראמפ וארצות הברית גיבור מספר 2. נתניהו גיבור מספר 3. אולי צריך להגיד הפוך, שאולי נתניהו מספר 1, אני לא יודע, לא משנה, אני לא חיוונתי פה על הסדר חשיבות. אבל אנחנו צריכים לדעת שהמאורעות זה הצגה ותיאטרון, ובורא עולם בעצם שם מסובב את כל המאורעות, את כל הבחינות בשבילנו, לטובתנו, כדי להביא לנו את הגאולה הנצחית. כל זה, אז למה זה ככה, בצורה כזאת, למה זה כואב? תגיד לי, שצריך לנסוע לאיזה טיול, אני צריך לסבול לפני הטיול? לא, אני מכין את עצמי לקראת הטיול. זה לא טיול רגיל, זה מסע שלא הולך להיות מסע רגיל, זה להוריד ולגלות לעולם מציאות עולם חדש לגמרי. וכדי שאנחנו נהיה ראויים לעולם הזה,
אז כתוב בספרים הקדושים, כתוב, צריך להיות נסירה. מה זה נסירה? לנסר את החלק הרע שבתוכנו, זה נקרא חלק הדמיונות שבתוכנו, לנסר את זה מעלינו, את החלק של הדמיונות, וזה קשה מאוד, לאדם קשה מאוד מאוד לוותר על הדמיונות שלו. בסדר, בורא עולם ברא אותנו, שיהיה לנו קשה גם. לא אומרים את זה בטענה, זה המציאות, זה המציאות. וכל מה שעובר היום על כל אחד ואחד, זה לנסר את החלק הרע, את החלק הרע שבתוכו, שזה מידות לא טובות, תאוות מיותרות של העולם הזה, וכל הירידות, בלבולים באמונה. כל זה זה להביא אותנו לנקודה הזאת. לכן המאורעות לא מובנים, מאוד מאוד לא מובנים, והיסוד ראשון של תכסיסי מלחמה, יסוד ראשון של תכסיסי מלחמה זה לדעת שחייבים להתחבר עם הדעת של הצדיק האמת, כי הוא יודע להאיר בתוכנו את הנקודות האמיתיות, איך להסתכל על הדברים. דבר שני, לדעת עוד נקודה, שאחד הדרכים הלכה למעשה להתחבר עם האמונה זה העניין של התפילה. התפילה זה אחד עכשיו פה בעניין של תפילה, בתפילה יש הרבה דרכים, הרבה שבילים, הרבה נתיבים בתפילה. אז קודם כל יש לעם ישראל, ברוך השם, שחרית, מנחה, ערבית, זה סדר מסודר. קודם כל, ודאי שזה היסוד. רבנו גילה את העניין של השעית בודדות. עוד נקודה שחשובה עכשיו, זה שאדם ישתדל במשך היום, מתי שהוא יכול, להגיד תהילים או תיקון הכללי, מה שנוח לו, מה שמזדמן, טוב אם אדם יודע גם תהילים או תיקון הכללי בעל פה, פשוט לשנן את זה. אפילו שהוא לא חושב על מה שהוא אומר, רק להגיד את המילים. מי ששאל אותי, שאלה אמיתית, אמר לי, תגיד, בני משפחתו, משפחה ששמעה תורה מצוות, בני משפחתו נתפסו בצורה מאוד חזקה לאייפון, למדיה. עכשיו הוא אומר, זה, רואים, זה התמכרות. זה, היום זה, הבן שלי, ילד בן 11 וחצי, אמר לי, היה מחאה כנגד האייפון, ליד הבית שלי. אז הוא אמר לי, אבא, למה הם עושים מחאה? אמרתי לו, אתה יודע, על האייפונים. אז הוא אמר לי, כן, אני יודע, אבל בזה, מה הטעם בזה? אמרתי לו, למה אין בזה טעם? אז הוא אמר לי, הם מזריקים את זה לתוך הווריד, את האייפונים. פלטי שאמר לי, מה זה התבקרות של הירואיד? הוא אמר לי, זה מוזרק אצלם בתוך הווריד, זה לא יעזור שום דבר. עכשיו, באמת, זה מציאות, אנחנו לא יודעים, זה שיגעון. אנשים כמעט נרגים ברחובות. אתמול מישהו לקח אותי ברכב. אמר לי, תראה, פה עבר בחושך. מישהו היה בתוך איזו שיחה, הוא אפילו לא ראה לא את הכביש, לא את המכונות, לא כלום. או שזה ביטחון גדול מאוד בקדוש ברוך הוא שישמור עליו בכל מצב, או שהוא זה, או שהוא בכלל לא היה בכדור הארץ, כן. ודאי שרואים, ירד פה בחינה מאוד חזקה, קדוש ברוך הוא הוריד פה לעולם בחינה מאוד חזקה. אנשים לב שאנשים נמצאים בתור, מקושרים עם זה, לאו דווקא עכשיו במחשבה, זה כבר הרגל, זה כל הזמן להיות בתוך זה, להיות בתוך זה, סוג הזה, מישהו אמר לי, אומר לי, אתה יודע, יש לו של העבודה, אבל אומר לי, אתה יודע, אני שמתי לב, אני מתפלל 18, אין, הטלפון לא עוטט לי שיש משהו דחוף, גם אם יש משהו, זה לא פיקוח נפש שאני אפסיק תפילת 18, אבל הכל בסדר. אומר, אני שם לב שהיד שלי, האצבע שלי ככה מחליקה את הזה. אומר, התנועה הזאת של להחליק כבר, מכורים כבר לתנועה, לבחינה הזאת. אז באמת, כנגד זה, אז אמרתי למישהו, אמר לי, איך אני אשתחרר? אמרתי לו, אתה מכור? אמר לי, כן. אמרתי לו, בוא נתמכר למשהו אחר. בוא נתמכר לתהילים. בוא נתמכר לדיבור עם השם. זאת אומרת, כשיורד אור של התמכרות לעולם, צריך לדעת לבסט אותו לכיוון הנכון. מה הכיוון הנכון? כל היום לדבר עם השם. כל רגע שיש לאדם זמן, זה טוב, לכן אמרנו, זה טוב להגיד לדעת מזמור. ודאי שהתיקון הכללי לדעת אותו בעל פה זה דבר גדול. זה מאוד טוב. ואם לא, מה שאדם יודע, וברגע שהוא לבד, אין לו מה לעשות, הוא לא צריך עכשיו כרגע לפעול איזה משהו, פשוט שהפה כל הזמן יגיד את המזמורים בתהילים שהוא יודע. מה זה? זה עכשיו, אם ישאלו אותך מה אתה עושה, תגיד, אני מתחיל להתמכר לאמירת תהילים. אני רוצה להיות מכור לתהילים. כל היום לשנן. טוב, לשלב בזה גם, מי שיכול, גם משניות, שאדם ילמד משניות, ברגע שאדם יש לו זמן, שיגיד תהילים או משניות. בעל פה, שכל הזמן יגיד את זה.
כמה סיפרו לי את זה, זה שמירה מופלאה מאוד הדבר הזה. אז זה דבר שממש כמו בונה חומות סביב האדם. זה שהרב אז אמר לפני תקופה, הוא אמר, להגיד שבע פעמים תיקון לכללי, אני מעריך את זה, לא דיברתי עם הרב במפורש על הנקודה הזאת, אבל כן מתוך איזו שיחה שהייתה לי איתו לפני שנה בערך, היה משמע שהאדם היום צריך הגנות רוחניות. היצרה זה טילים בליסטיים. כל הטכנולוגיה זה לגלות את המלחמה הרוחנית. זה. אז דבר אחד, יש מחילות בכל העולם. כל העולם עכשיו התמלא מחילות. זה עד כדי תמיעה. אתם מייצרים עיר מתחת לקרקע, מה אתם מחברים, שרצים, ואתם רוצים לחיות מתחת לקרקע. איזה אנשים שפויים הולכים להכין לעצמם חיים מתחת לקרקע? בורא עולם מתחת הקרקע. מה אתה הולך לחיות מתחת לקרקע? אז אמרתי, זה מרמז. שעכשיו היצר רע בא אל כל אחד מאיתנו במחילות תת-קרקעיות, אדם לא יודע מאיפה זה יבוא, זה הכל בעצם היצר רע שבתוכנו. אבל המלחמה שהיום כל זה, הכל כתבמים, טילים, משוכללים, טכנולוגיה, זה שהיצר רע היום יורה על כל יהודי מרחוק. מה זה מרחוק? הרב אמר לי, מרחוק מחטא אדם הראשון. לכל אחד יש התחייבויות מחטא אדם הראשון, משם יורים טילים על האדם, לכן בן אדם לפעמים לא מבין מה קורה, מה קורה לו. אבא אמר לי, זה עכשיו יורדים תיקונים חדשים לחטא אדם הראשון. אז כל זה, אחד הדברים, ברגע שהמחשבה של האדם בתורה ובתפילה זה הגנה. זה יוצר הגנה סביבו. זה כמו לבנות חומות. רק, אבל המציאות, אם היינו יכולים להיות כל היום רק בתוך לימוד, בפרט בלימוד בעיון, תפילה בכוונה, ודאי שזה הכי טוב בעולם, אבל המציאות היא לא כך. המציאות שאנחנו לא יכולים להיות כל היום, והלוואי שנהיה שעתיים בתפילה ובלימוד תורה בעיון. זה דבר גדול. אז מה כן? כל הזמן להגיד תהילים, תיקון הכללי, להגיד משניות, טוב ללמוד משניות בעל פה, כמה שאדם יכול, וכל מה לחזור על זה, ולשנן על זה. אפילו שהוא אפילו לא חושב כבר. גם אם הוא לא חושב על זה, מה שהוא אומר כרגע, זה גם כן מעלה מאוד מאוד גדולה. מעלה מאוד גדולה, וזה בונה חומות סביב האדם. לכן האדם אומר, או שבע תיקון הכללי, או שבע דפי גמרא כל יום. למה? שבע, זה נגד שבע חומות יריחו. לקדושה יש שבע חומות, אפשר לבנות שבע חומות סביב כל דבר שבקדושה. אז אנחנו בונים חומות, הדברים האלה בונים חומות, האדם ניצל. כפשוטו זה, לא יודע שזה עובד כפשוטו, הדבר הזה. והעיקר בכל המהלך הזה זה לזכור את הנקודה הזאת, עכשיו מאוד צריכים תכסיסי מלחמה. ותכסיסי מלחמה לא ליפול לאפיקורסות, שזה מידות לא טובות, תאוות של העולם הזה, וכל הספקות, הבלבולים באמונה. זה עיקר המלחמה שלנו עכשיו, בתקופה הזאת, והעצות של הצדיק הן שומרות אותנו ומוליכות אותנו שנזכה לברר את כל זה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.